אני מבקש ממך, אבי, לא לצלם בדיוק איפה אנחנו נמצאים, כי אני לא רוצה לגרום נזק לאותו חקלאי. מקלחות, שירותים, מטבח, הכל ארוז, מסודר. אני לא יודע איך הם עושים את זה ומאיפה הם לוקחים פה את החשמל. יש לנו חקלאים אצלנו, שאני מכיר מקרוב, שנמצאים בחובות של עשרות ומאות אלפי שקלים, שנפלו מהסיפור הזה. אנחנו נמצאים במלחמה, ואנחנו קוראים לזה טרור הידיים העובדות, ובעצם החקלאות כאן היא חקלאות ריבונית על הקרקע. אני צריך אותם מאוד, כי אנחנו במצוקת עובדים נוראית, אין לנו עובדים, ואנחנו, הגידולים שאני מגדל צריכים עובדים בפיקים גדולים, שאני צריך במקום 10 עובדים, אני צריך בבת אחת 20 עובדים למשך חודשיים, 3. כי אם לא, אין לי מה לעשות עם הפרי, אין מי שיקטוף את זה. אנחנו בארגון היוגב שמנו לנו כמטרה לעזור לאותם חקלאים. אז כל מתנדב, מתנדבת, לא משנה לאיזה תקופה שהוא מגיע, הוא חלק מהמהפכה לשמירת אדמות הלאום. אני כאן כי חשוב לי להיות חלק ממהלך כללי מאוד במדינת ישראל. אני רוצה להיות חלק, להגיד שאני תרמתי את השליחות שלי. זה חיים אחרים, זה חיים שמחוברים לטבע, מחוברים לאדמה, מחוברים לארץ ישראל, לעם ישראל. המשימה העיקרית שלנו פה זה שמירה על אדמות הלאום. בסופו של דבר אין לנו ארץ אחרת, זה הארץ שלנו, ואם אנחנו לא נבוא ונעבוד ונהיה פה ונעשה, אף אחד אחר לא יעשה את זה. זה שהבנות מגיעות לעבוד איתנו, זה עושה לנו טוב, זה קצת, איך אומרים, ברומם לי את המצב רוח, ואני רואה שבכל זאת יש מישהו במדינה הזאת שאכפת לו מאיתנו. היוגב מבחינתי זה ארגון שמסתכל על המציאות בלבן של העיניים, שמזהה שיש פה אתגר לאומי לא פשוט, ומוכן להפשיל שרוולים, ולא להתחמק מהבעיה, ולהתמודד איתה, ולתת לה מענה שהוא מענה פוזיטיבי. בתור אימא שהבת שלי הייתה שם כמעט 2 אני חייבת להגיד ששבוע העבודה ביוגב, בעיניי זו מתנה, לקום בבוקר עם הזריחה, להתארגן, לקחת האחריות, ההבנה שיש פה עולם שהתחיל לפניהם וממשיך אחריהם בגלל הצמיחה, בגלל הטבע. כל החיבור הזה הוא חיבור של זהה ועבודה, והוא איתם לכל החיים. חשוב שילדים יהודים גם יעבדו בעבודות כאלה, זה הכל. העם היהודי במדינתו הדמוקרטית צריך גם שורשים באדמה, גם לדעת שההיסטוריה שלומדים עליה היא לא מספיקה. אם אתם רוצים לעשות ציונות, ערכים, ייהוד הגליל, לאפשר לחקלאות לשבת על הקרקע, להתפרנס, לשמור על אדמות הלאום, אם אתם רוצים המון מימוש והגשמה עצמית, זה המקום שלכם. החבר'ה הצעירים שבאים להתנדב כאן, זה החבר'ה הכי טובים, מלח הארץ, הם מייבשי הביצות של פעם. אנחנו מגדירים את זה אצלנו בארגון כאנשים עם איכות נשמתית. מי שמגיע לכאן, באמת מלח הארץ. נוער שרוצה לעשות מהפכה בחיים שלו, בעם ישראל, בגליל, מוזמן לבוא לכאן, לעבוד איתנו באדמה, להרגיש את הרוח הזאת בענפים, להרגיש את הרוח הזאת שפועמת בתוכו, ולהיות חלק מהדבר הענק הזה, מהמהפכה הזאת.